תודה רבה, חבר'ה. אתה יודע ששנים אני חולם לראיין אותך? באמת? לא. מחמיא לי. כי מה שמוזר הוא שאתה מוכשר בנגינה, אבל בעצם לא כותב שירים, זה הקטע שלך, נכון? מה? תחזור, אני לא שומע את השאלה. אתה מוכשר בנגינה. אני שומע רק את המיקרופון, דבר יותר קרוב למיקרופון. שלומי. כן. ואם אפשר קצת שקט, כי אני עוד מדבר עם הבן אדם. קצת. שהחלוקת קשב תהיה עם שי. רגע, אבל קודם נספר להם שיהיו פה ירמי קפלן. ירמי קפלן. ואסף אמדורסקי. אסף אמדורסקי. אריק ברמן. וואו, כן. מי עוד? אפרת גוש. מי עוד? מי? יפה ירקוני. מי עוד? אוקיי. אתה יודע מה? ושלומי שבן האחד והיחיד. אתה יודע בשביל מי אתה מצביע? אני? כן. אני מצביע אתה לך אופציות. כן. יאיר? יאיר? לא, יאיר לא. למה אתה לא אוהב את יאיר? מה? אתה לא אוהב את יאיר? אוהב? אוקיי. אתה יודע מה? אולי אני אצביע ליאיר. וציפי? ציפי? לא. לא אוהב. שלי? שלי לא. זהבה? זהבה לא. ביבי? ביבי לא. רגע, אתה יודע מה? אני אשאל אותך שאלה, שלומי. איך ביבי בחר את שרה מכל הנשים בעולם? איך? על מה הוא הלך? הוא נראה לי שהיא נראתה טוב שהיא הייתה צעירה. עדיין. היא גם, כן, מי שאוהב את הסוג הזה, גם, היא עדיין נראית טוב. היא הייתה דיילת, והוא היה במחלקה ראשונה. זה מדליק בעיניך דיילות? אותי זה מדליק. אוקיי. אני רוצה להודות ליובל שגב, שחשב שהוא שלומי שבן. שלומי שבן האמיתי באמת יהיה פה. יבוא. ועכשיו אנחנו מזמינים את תיקון חצות. תיקון חצות. גבירותיי ורבותיי, תודה.